אז שלום לכולם, כאן איתי פוקס בדרך סרטים, וממש אתמול צפיתי בסרט שאנג צ'י ואגדת 10 הטבעות. הסרט החדש של מארוול שמציג לנו את הגיבור האסייתי הראשון ב-MCU. היום ביקורת ללא ספוילרים לסרט, אבל הרגע אחד לפני שנתחיל, רציתי להזכיר לכם, צופיי המכובדים, שיש לי אינסטגרם. אני מעדכן שם על כל מה שמעניין וקצת טיזינג לקראת הסרטונים הבאים, אז איתי.פוקס ודש ליגל. מי שעוקב יודע. ויאללה, בוא נתחיל בביקורת ללא ספוילרים לסרט שאנג צ'י ואגדת 10 הטבעות. אז הסרט מספר על בחור צעיר בשם שאנג צ'י. הוא מומחה לאמנויות לחימה ולמד את כל מה שיודע מאביו המנדרין. ממנו ברח עוד בילדותו אל סן פרנסיסקו, ושם גם הכיר את קייטי. בבעלות המנדרין 10 הטבעות, טבעות עוצמתיות במיוחד מהקומיקס, ומשם אנחנו כבר מגיעים אל ספוילרים. אז הסרט לדעתי היה מעולה, ואחד הדברים החשובים ועיקריים ביותר שהפכו אותו למעולה, אלו הקרבות. ואני רק אזכיר שכל הסרטון הזה הוא הדעה שלי, וזו לא בהכרח הדעה הנכונה, רק הדעה שלי, וגם אתם מוזמנים לכתוב את הדעה שלכם פה למטה בתגובות לסרטון הזה ממש, שאתם צופים בו ממש עכשיו, ואני מדבר ואתם צופים בו. הסרט משלב בין קרבות ה-CGI המלאות באפקטים שאנחנו כבר מכירים מסרטי ה-MCU, לבין אומנויות הלחימה שאנחנו כבר מכירים עשרות שנים בקולנוע. אם אלו קרבות הידיים המהירות שמטמטמות את השכל, אם אלו היכולות הפיזיות, הטיימינג, הקצב והפוקוס, הרגשתי חלק מהאקשן. הרגשתי שאני ממש נמצא בתוך אותו מיקום של הקרב וצופה מהצד. והרגשתי מתוח בעיקר, וזה היה כל כך כיף. מעל כל אותן הקרבות נמצא הסיפור המרגש של הסרט, המוות של אמא של שאנג צ'י ואשתו של המנדרין. אותו המוות משפיע באופן שונה על כל אחת מהדמויות, וזה כל כך מדהים לראות את זה, כי זה נותן לנו הקהל את הלגיטימציה לשפוט אדם אחר. בסופו של דבר מדובר בסרט אוריג'ין שמספר לנו הצופים מיהו שאנג צ'י. כאחרי הכל מדובר ב-MCU, ואנחנו כמובן נראה עוד משאנג צ'י בהמשך. וכבר עכשיו יש דיווחים על הסרט שאנג צ'י 2. ראינו מספר סרטי אוריג'ין בדיוק כמו זה באורך ה-MCU, כמו איירון מן, קפטן אמריקה הנוקם הראשון, תור וכן הלאה. והסרט הזה סיפר את סיפור האוריג'ין של שאנג צ'י בצורה מעולה, ואסור לכם לפספס את הסרט הזה אם אתם מעריצי מארוול שרוצים להישאר מעודכנים להמשך. יחד עם פלשבקים לתקופות שונות של הדמות וסיפורי עבר שאני בטוח שישמשו אותנו בהמשך. לאחרונה קצת סללתי מפרטים טכניים בביקורות שלי כמו צילום ובימוי, אבל אני פשוט חייב להזכיר את הסאונדטרק של הסרט, שהיה פשוט מדהים וכל כך תואם את האווירה של הסרט. אם היינו בסן פרנסיסקו הרגשנו את הקצב, את הביט, המוזיקה המודרנית, ואם היינו באיזה סצנה של קרב מנויות לחימה, הרגשנו את המנגינה המסורתית והאסייתית משתלבת בתוך הסצנה, וזה היה פשוט מדהים, וקשה לי כל כך לתאר את זה במילים, פשוט צריך לחוות את זה בקולנוע עם מערכת קולנועית של סאונד, וכאילו וואו. אמרתי אשכרה, מערכת קולנועית של סאונד, התכוונתי כאילו מערכת סראונד קולנועית. הסאונדטרק לגמרי הפציץ בסרט הזה. כמובן שהסרט מלא בהומור מארוולי, שאת רובו מספק את אקוואפינה, שמגלמת את קייטי, החברה האמריקאית מאוד של שאנג צ'י. זה הומור מארוולי ביותר ואני אוהב אותו. הוא כן הצחיק אותי מאוד, אבל יש סצנות שבהן ההומור פשוט לא מתאים וזה לא עבד לי. אבל לזכותם אני אגיד שההומור בסרט אכן היה מוזל ביחס לסיפור המרגש. זאת בניגוד לאלמנה השחורה לדוגמה. שם הפכו את כל סיפור החיים הטרגי של האלמנה השחורה, והפכו אותו לסרט קומדיית אקשן. מארוול חוטפים הרבה מאוד ביקורות שליליות לאחרונה, בנוגע ל-too much humor בסרטים שלהם, ואני מקווה שהם יקחו את זה לתשומת ליבם. הרי אני יודע שאתם צופים בסרטון הזה, מארוול, לא צריך להתבייש. אין צורך, אני לא נושך. בסרט יש שתי סצנות שלאחר כתוביות שאתם בהחלט רוצים לראות, אחת בסיום הכתוביות ואחת באמצע הכתוביות. הפוך, אחת באמצע הכתוביות ואחת בסיום הכתוביות. סצנות שלגמרי בונות את המשך ה-MCU, וזה שווה להישאר את ה-10 דקות רבע שעה האלה בשביל הסצנות האלה, אם אתם באמת מעריצי מארוול. אני זוכר שישבתי שם וראיתי אנשים יוצאים מהאולם בדיוק כשנגמר הסרט ולא מחכים בכתוביות, שזה כזה חובבנים. ועוד מרכיב שלגמרי מוסיף לסרט את הרגש והאנושיות שבו, אלו הדמויות. התהפוכות של המנדרין, הדרך של שאנג צ'י, תחושת הבדידות של ז'אי לינג, אחותו של שאנג צ'י, המועקה מההורים של קייטי, וכולי וכולי. ופרט מעניין שפשוט הייתי חייב לשתף עם העולם, פגשתי את פריקינג אלון גרעיני באולם הקולנוע שבו ראיתי את הסרט.
מי שעוקב אחרי ערוץ תקופה יודע שאני צופה הדוק מאוד של אלון גריני ומעריץ ענק שלו, תעשו לו סאב דחוף, וזה היה פשוט משוגע לגמרי לראות אותה שם. לא ניגשתי אליו והתביישתי, אבל זה עדיין היה מאוד מגניב. ורק לפני כמה ימים שיבולת בכבודו ובעצמו הגיב לי על סרטון. מי יוטיובר הבא שיטריף לי את השכל, נחושים פה למטה בתגובות. וזהו, זה הכל היום, זו הייתה ביקורת ללא ספוילרים לשאנג צ'י ואגדת 10 הטבעות. לסיכום, כי עכשיו אני קולט שלא, לא כתבתי סיכום בתסריט, לדעתי זה סרט ששווה צפייה, נהניתי ממנו מאוד מאוד מאוד. לא מצאתי בו יותר מדי פגמים טכניים, ואין ספק שזה פשוט כיף לראות אקשן כל כך איכותי בקולנוע. אם נהניתם מהסרטון, אל תשכחו לפנק בלייק ולהירשם לערוץ, כי זה עוזר לי המון, וככה אני מוציא עוד סרטונים, אתם רואים את הסרטונים, אני גדל וזה... זה טוב, זה טוב, המערכת הזאת, אני מאוד אוהב אותה. תודה רבה שצפיתם, אני איתי איתי פוקס בדוח הסרטים, ואנחנו נפגש בקרוב מאוד, אבל עד אז, מי יודע מה עד אז, אני יודע מה עד אז, יאללה ביי. רק לי זה הזכיר את אחד, אני יודע, אחד, אני יודע, תינה, נינה, נינה, נינה.